לגמרי, סיוון, תודה רבה לך. תודה. נשיא המדינה השתחרר הבוקר מבית החולים ושב מאושש לביתו. כתבתנו שושי חתוקה מוסרת שפרס עבר בסוף השבוע ניתוח בקע בביתנו בבית החולים תל השומר. כשהגיע לביתו הוא נראה רגוע ושמח ודאג גם להודות למתעניינים הרבים בשלומו. איך שמח קודם כל להיות בבית. זה הטיפול בבית החולים היה מעולה. זה עבר בלי שום בעיות. באמת תודתי. לכל המתעניינים, קיבלתי הרבה טלפונים ומברקים. אנחנו יוצאים להפסקה ראשונה, אחריה.